קוראים דודי פאקימר, חוקר מוזיקה לייחד את הזמן הקרוב לישראל כהן, אחד מה... לא, לאבשלום כהן. כן, לאבשלום כהן. אבשלום כהן שלח לו לנו. בוקר טוב, דודי. בוקר טוב, חברים. אז כמו שחני אמרה, עגלה עם סוסה והסבתא בנגב, שהם ידעו יותר בשם אני והסבתא. ולונה פארק, השוק השחור, נכון, כל השירים האלה. ובעצם אבשלום עזב את הארץ בשנות ה-50, נכון? לפני 60 שנה. כן, למעשה הוא עזב את הארץ ב-55, לאחר שהוא קיבל הצעה לחוזה הופעות בניו יורק. היו לו הרבה סיבות לעזוב את הארץ, לפי מה שהוא סיפר לי, והסיבה העיקרית הייתה שחברות התקליטים ניצלו אותו כתלתו. אתם יודעים, באותה תקופה הכל היה נאיבי מדי ותמלוגים לא היו הכי בתודעה, והוא ראה הזדמנות נוצצת לעבור לניו יורק. הוא עבר, ולטענתו זה מה שלמעשה השכיח אותו מהתודעה הישראלית. את שיריו לא כמובן, כי מי לא גדל על עגלה עם סוסה, אני והסבתא. השירים נשארים, נכון. אבל באותם שנים מי שעזב את הארץ, לא משנה מאיזו סיבה, מצטייר כבוגד כזה. כן, ולכן עד היום האחרון הוא הרגיש את הכאב בלב הזה שכאילו השכיחו את השם שלו. הנה, אז הזכרנו, אבשלום כהן שהלך באחד השבועות לעולמו. ותודה שהזכרת לנו. תודה שהזכרת לנו, דודי, תודה חברים.